אתה לא מתרגל לזה שפתאום אין לך אח ושפתאום החיים שלך שונים לגמרי. ההורים שלי גרו בארצות הברית, הם הכירו שם. שם בעצם נולדה בהתחלה אחותי, קוראים לה ימית, ואח שלי ירד אחרי 2 בגיל 1.5 גילו לאח שלי מום בלב, הוא עבר את הניתוח הראשון שלו. אחר כך הם עברו לארץ, ואז אני נולדתי. בגיל 10 גילו לאח שלי תסמונת שקוראים לה VCFS, שזה חיך לב פנים, ואז אנחנו יודעים בעצם שבגיל ההתבגרות מתפרצת מחלה נפשית. בבית ספר תמיד אח שלי היה מגיע אליי לכיתה ומציק לי, והרבה פעמים התביישתי בזה שכאילו אח שלי מתנהג ככה ולא ידעתי איך להתמודד עם זה. בגיל 14 בעצם התפרצה למחלה נפשית. כל השנים האלו היה עובר ניתוחים, היה לו קוצב לב, כל הזמן היו מחליפים לו אותו. הבית השני שלנו בעצם היה שניידר. עם אחותי הסתדרתי ממש טוב, היינו כאילו ממש חברות טובות. גם היינו טסים הרבה לחו"ל, כל המשפחה, זה ממש החל את המשפחה, היינו משפחה מאוד מאוחדת. למרות שהיה קשה מאוד עם אח שלי, אבל עדיין. מה שהיה לו זה סכיזופרניה. זה פשוט בא לידי ביטוי בהמון דברים שהוא שומע אנשים שמדברים אליו ודברים כאלה. אח שלי היה במחלקה סגורה בגר, תקף אותו חיידק אלים, שזה בעצם הוביל אותו לבית חולים, שם הוא עבר המון טיפולים והוא עבר ניתוח של משהו כמו 10 שעות. אני זוכרת שבבית חולים הייתי מאוד לחוצה כזה, התעלפתי המון פעמים והקטתי, וכאילו זה ממש השפיע מבחינה נפשית כזה. הוא סיים את הניתוח, הכל היה בסדר, הוא היה במיון. ואז אני זוכרת שפשוט המצב שלו ממש הידרדר, הוא הגיע למצב של גסיסה. באיזשהו שלב עשו לו איזושהי פרוצדורה שבעצם בה הוא קיבל דום לב. עשו לו החייאה והוא נכנס לקומה, ובעצם אחרי חודשיים לקומה הוא נפטר. אח שלי, הרבה זמן חיפשתי מילים. אח שלי, מתחבא לו בין עננים. אח שלי, תראה מה עברתי מאז, איך תמיד לי הקשבת, עכשיו בעבר נאחז. אחותי ואני באותה תקופה קצת היינו המון רבות. גם לה היה קשה מאוד, לה היה הכי קשה להתמודד עם זה, כאילו מבין שתינו, היא הייתה מאוד תומכת בו ועוזרת גם בבית חולים, אז כאילו המציאות הכי השתנתה בשבילה. אחותי הייתה בצבא והיה לה מאוד קשה, הייתה צריכה לחזור אחר כך לצבא אחרי 3 ימים אחרי שהשבעה נגמרה. אני זוכרת שהיה מאוד קשה והיו המון צעקות בבית וריבים
פשוט זה ממש השפיע על החיים שלנו קשה. וזהו, בסוף כל אחד המשיך כרגיל, אני בי"ב, הגעתי לי"ב, כל הדברים הרגילים, הייתי בצופים, גם בי"א, גם בי"ד. וזהו, ולמדנו להתמודד עם זה כאילו בצורה טובה. ההורים שלי גם היה להם מההתחלה מאוד מאוד קשה, פשוט למדנו להתמודד עם זה. כשהייתי בי"ב אז באמת אחותי טסה באפריל, במרץ, משהו כזה. היא והיה לה חבר כמה חודשים לפני, הם החליטו לטוס לדרום אמריקה. כביש אחד בארץ רחוקה, 2 תאונות דרכים קטלניות ושני צעירים שאיש לא חשב כי כך הסתיים הטיול הגדול שלהם. בתאונה אחרת באותו כביש נהרגה ימית ליניאל בת 22 מכוכב יאיר. ילדה מדהימה, נשמה טהורה, יצירתית, מוכשרת ברמות שאי אפשר בכלל לתאר. ימית ובן זוגה שנפצע בתאונה התקבלו להתחתן עם חזרתם לארץ ולהיות קרן אור למשפחת ליניאל, שאיבדה את אחיה הצעיר של ימית אחרי מחלה קשה. אנחנו 2.5 אחרי שאיבדנו בן, אנחנו בסרט הזה. אבל אנחנו עדיין לא מעכלים. אני לא זוכרת איזה יום זה היה, אני זוכרת את התאריך, זה היה 10 ביולי. כביכול חופש גדול. השעה הייתה משהו כמו 9 בבוקר, ישנתי, אני זוכרת שאמא נכנסה לי בוכה לחדר, בקרה עדי, בזמן שהיא נכנסת ובוכה. אני ככה מנסה לפקוח את העיניים, לאט לאט מסתכלת, רואה שיש עוד אנשים מסביבה ולא הצלחתי להבין אם היא שמחה או בוכה. היא נשכבה עליי והיא ממש בכתה, וכל מה שעובר לי בראש זה, טוב, עכשיו אני צריכה לגלות לבד מה קורה פה, כי היא לא כל כך מדברת, היא רק בוכה. אז בהתחלה חשבתי שזה שסבתא נפטרה. ואז חשבתי לעצמי שכאילו היו מודיעים לי את זה בדרך שונה ולא ככה בכזה בלגן והיסטריה. אז ישר זה ירד לי מהפרק. היא אמרה לי שקרה אסון, ואני מנסה להבין שוב מה קורה. אמא, אבל מה קרה? ואז ישר חשבתי על ימית ויאיר, חבר שלה. חשבתי שהמטוס התרסק או משהו כזה. היא אמרה שהייתה תאונה ושימית נהרגה. דבר ראשון שהוצאתי מהפה זה שנשארתי לבד. אין דרך מסוימת להתמודד, ואתה, גם כשעברתי את זה פעם אחת, אז בפעם השנייה אתה לומד בדיוק כמו בפעם הראשונה מחדש. אתה לא יודע איך להתמודד עם זה באמת. כי החברים באיזשהו שלב שוכחים כבר שאתה צריך להמשיך להתמודד עם זה. וההורים מתמודדים עם זה בדיוק כמוך. הם לרגע לא שוכחים והם עוברים אותו דבר. את כל הגעגועים והחוסר שלהם. ברגעים שקורים לי דברים מסוימים או חוויות שאני מתה לספר לה ולשתף אותה, זה הכי מורגש. שמאוד מאוד חסרה לי. שאני מעריכה אותה מאוד כל רגע שהיא הייתה פה. שאני אוהבת אותה כמו שבחיים לא אהבתי. בלילה שוב כאן מחלום עלייך, חלמתי
רציתי להגיד לך שבכל מקום את איתי בליבי. לא הספקתי לומר לך שלום. אני לא נוטה לבכות הרבה בזמן האחרון דווקא. אתה מתחיל להתרגל למצב פשוט. אני לא באה לפה כל כך הרבה. אין לי הסבר מדויק. אחותי גם ידעה שמאוד היה לי קשה לבוא לפה לאח שלי. הייתי באה לפה, אני חושבת, פעם בשנה כשיש אזכרה. טוב לי שהיא יודעת שככה נהגתי. לא, אני לא חושבת שצריך להגיע לפה בשביל לזכור או כדי להרגיש. אני מרגישה את זה יום יום וזוכרת את זה יום יום ולרגע זה לא נשכח ממני. וההתמודדות היא לא פה, היא יומיומית. היא לא כשאתה בא לפה ורואה את הקברים ונזכר או רואה את הקברים ובוכה. בוכים בכל מקרה ומתמודדים בכל מקרה. אז נכון שהם פה מתחת, אבל כשהם בלב זה הרבה יותר חזק לדעתי. אז היחס עם ההורים מאוד מאוד השתנה. פעם שבועות שלמים וסופ"שים שלמים לא הייתי רואה אותם, ועכשיו אני מקדישה להם את כל הזמן שלי, וידוע נגיד ששישי בבוקר זה זמן לארוחת בוקר, ופשוט נהיינו חברים מאוד מאוד טובים. אני משתפת אותם בהכל ומתייעצת ובוכה ומספרת, וכל מה שצריך זה ישר טלפון לאמא ואבא. הפכו להיות הם המשפחה שלי, כל מה שנשאר לי. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שריות של החיים. ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי יצא יותר, להתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם.